ערב טוב, אני יעל. אני עושה עוגת שמרים או קראנץ' שמרים. זה כמעט אותו דבר. אז בואו נתחיל. אני שמה את מרגרינה רכה. 4 כפות סוכר, 3 ביצים. ומתחילה לאט לאט. עכשיו שמה את המים, מים פושרים. במים הפושרים, מתחילה להוסיף את הקמח. 5 כוסות קמח. כוס מים פושרים. זה גם לא אמרתי. אבל לאט לאט, כן? 1, 2, 3, 4, 5. כמובן שהקמח צריך להיות מנותק. ואז שמה את השמרית, 50 גרם שמרים, מעל ומתחילה ללוש, לאט. אני לשה כשתי דקות, ואז שמה מעט מאוד מלח, קורת מלח, ממש מעט, בסוף, לקראת הסוף. אני ממשיכה עוד קצת ללוש, יותר מהר, הבצק יהיה טוב, וכעת אני מוציאה את הבצק. אוקיי, הבצק צריך להיות רך, גמיש, שהוא לא דביק בזה, צריך להיות ככה מסודר. ולחסות בניילון ולחכות איזה שעה עד שיתפח. טוב, כעת אנחנו עושים את הקרם, אנחנו עושים אותו עם המקציף, כוס סוכר, מרגרינה מחמאה, 200 גרם או מחמאה או חמאה. למי שאוהב חמאה זה רצוי, אבל כעת אני עושה אותה פרווה, 3 כוס קקאו וכפית גדושה של קינמון. ושמה מקציף לאט לאט, כמו מוס הקרם נראה. עכשיו לקחנו את הבצק, הוא תפח, נשפיל את הנפח שלו. אני שמה בשיש על הקמח ומחלקת ל4 רולדות. טוב, אנחנו מתחילים. אני עושה עכשיו רולדה של קראנץ'. כמה סוגים? 3 סוגים. בערך, הבצק צריך להגיע לעובי של 3 מילימטר בערך. אני מורחת כעת. הקרם צריך לחלק אותו ל4 עד הקצה. קיפלתי. ושמתי. נתתי לנוח. עכשיו כעת אני אעשה רולדה רגילה, פשוטה ורגילה. בצק, דק יותר. עכשיו כעת אני מורחת. אוקיי, ניתן להוסיף אגוזים למי שאוהב, וקצת אולי קינמון. את הרולדה הזאת עשיתי עם אגוזים. ועכשיו אני מקפלת. מגלגלת,
גלגלת. זו כעת הרולדה השלישית. רולדת גבינה אנחנו עושים כעת, קצת שונה, אבל זה כמעט דומה. אני שמה את כל הגבינה פה, מורחת. פה שמתי חצי גבינה לבנה, זה 100 גרם גבינה לבנה. שמתי שמנת לבישול, מעט מאוד, בוא נגיד 2 כפיות אפילו, כמעט. גרידת לימון, 2 כפיות אינסטי פודינג וניל, וכף סוכר. וכעת אני עושה את הרולדה. אוקיי? זה סגנון שונה קצת, כמו צמות. אוקיי? הצמה שאני עושה על מנת שישאר פתוח, שהגבינה תהיה אפויה היטב. חותכת את השאריות מקפלת מהצדדים על מנת שיהיה סגור. יותר רחבה. אוקיי. הנה עוד קראנץ' שוקולד, אני מכינה עוד אחד. מקפלת, שמה פה, ועכשיו את זה מכינה. אני מרדדת. לאורך. בעובי של 1.5 סנטימטר בערך. חותכת ומקפלת, כמו צמה. וכעת אנחנו נותנים להם לטפוח איזה שעה. אני מרחתי חלמון של ביצה, מעט סוכר, ואני מפזרת אגוזים ושקדים על הגבינה על מנת להבדיל בין הגבינה לקקאו. אני כעת שמה את זה בתנור ב-175 מעלות, כחצי שעה בערך. כן, וכעת נעשה את הסירופ. 3/4 כוס מים רותחים, כוס סוכר, רבע כוס לימון, אפשר מלימון שזה יותר, זה לימון סחוט, פשוט נותן טעם טוב טוב, קצת, וגרידת תפוז. בזמן שהעוגה נאפת בתנור, אני עושה את הסירופ מתוק וחמוץ ועם ריח, תפוזים עם קליפת תפוז, אבל יש כאלה שלא אוהבים גרידת תפוז, לא חייבים, אפשר גרידת לימון או בכלל לא, לשים רק סוכר ומים, וצריך לתת את זה לרתוח עד שזה יהיה בועות. אני אראה לכם איך בדיוק. אוקיי, אחרי כ7 דקות זה הבועות שצריך להיות, צריך להיות מבריק וסמיך, לא יותר מדי. סירופ שמורחים על העוגה כאשר היא חמה. אני אראה לכם כאשר העוגה חמה איך זה נראה. טוב, לאחר שהעוגות אפויות, הסירופ מוכן. בבקשה לראות את הסירופ ואיכות. ואני כעת קצת מזלפת קודם כל, ואז מתחילה למרוח את העוגות, ואז זה נותן להם גם ברק וגם טעם טוב, ככה חמוץ ומתוק וטעים. ככה העוגות נראות אחרי שהן אפויות. הנה רואים את הגרידת תפוז, את הסירופ, איך זה נראה, מבריק, יפה וטעים, ושיהיה לכם בתיאבון. ביי.